שלום, כאן בן ויואב, ואנחנו נציג עכשיו את הפרויקט שלנו שעוסק בזיהוי של גזעים של חתולים וכלבים. יש לנו 37 קלאסים. אנחנו נתחיל בהצגה של הקוד ואחר כך אנחנו נעבור להצגה של הדוח של הפרויקט. אז בואו נתחיל. בעצם חילקנו את הקוד שלנו לחלקים וברובו לפונקציות כדי שיהיה יותר נוח להסביר. אז בואו נתחיל. דבר ראשון שעשינו זה פונקציה שעוסקת בדאטה אוגמנטיישן, זאת אומרת אנחנו לוקחים את כל התמונות שלנו ומרחיבים את הדאטה סט של הטסט שלנו. אנחנו דבר ראשון קובעים גודל קבוע לתמונה, כאן אנחנו חותכים אותה רנדומלית, פה מסובבים אותה בצורה אופקית, כאן מתאים אותה בזווית מסוימת, משנים לצבעים. בעצם אנחנו עושים פה המון מניפולציות על התמונה, ובסופו של דבר הופכים את זה לטנזור ומבצעים נורמליזציה על אותן תמונות לפי הממוצע וסטיית התקן. כאן אנחנו עוברים לחלק של הטסט, שפה אנחנו רק עושים resize, המרה לטנזור ונורמליזציה, כיוון שאין צורך לעשות עוד דאטה אוגמנטציה על הטסט שלי. עכשיו בואו נעבור לדאטה לואודינג. הדאטה המקורית הייתה מחולקת לשתי חלקים, לחלק שאימנו את המודל ואז חלק שבדקו איתו את המודל. במקור זה היה מחולק 50-50, אנחנו החלטנו לאחד את הדאטה ואז לעשות את הפיצול שלנו לפי 30-70 כפי שעשינו בכיתה ולמדנו לפני. עכשיו בחלק הזה, זה החלק שאנחנו בעצם מגדירים את המודל עצמו. כפי שנראה בדוח, השתמשנו במודל של רזנט 50, כאן אנחנו מראים את פונקציית המשקולות שלו, ופה הגדרנו ממש את ההגדרות הכלליות של המודל. אנחנו רוצים שהוא יהיה fully connected, אנחנו מגדירים לו drop out כדי להקטין את order fitting, אנחנו משתמשים בשכבה ב-512 נוירונים בשכבה. פה אנחנו משתמשים בפונקציית value, ובסופו של דבר אנחנו מגדירים את השכבה האחרונה שמגדירה את ה-512 נוירונים למספר הקלאסים שלנו, שבמקרה הזה זה 37 גזעים של חתולים וכלבים. בשלב הבא אנחנו נבדוק את פונקציית האבולוציה שלנו, בעצם הערכת המודל שלנו. אז דבר ראשון, אנחנו מכניסים את המודל למצב אבולוציה, ואנחנו מחלקים את הקלאסים פר הגזעים של הכלבים שלנו. בעצם כל גזע זה קלאס שונה, כאשר הראשון זה הגזעים שניחשנו אותם נכון, והשני זה אלה שניחשנו לא נכון ונכון, בעצם כולם. עכשיו, עבור כל קלט בתוך הטסט לואודר אנחנו עוברים אחד ומנחשים מאיזה גזע הוא נמצא. זאת אומרת, על כל קלאס יש לנו חישוב, המודל מחזיר מספר שהוא בטוח בו, שזה הפרדיקציה שלו שזה הגזע של הכלב או החתול, ואנחנו בעצם בוחרים בערך המקסימלי. זאת אומרת, הקלאס שהוא הכי בטוח בו, שהחיה היא מהסוג הזה. לאחר מכן אנחנו צוברים את הפרדיקציות עבור כל קלאס, זאת אומרת עבור כל גזע של כלב או חתול, ואחר כך אנחנו מחשבים עבור כל קלאס את הפרמטרים שלו, את הפרדיקציות שלו וכדומה. אחר כך אנחנו מחשבים את מטריצת הבלבול עבור אותו קלאס, ולאחר שחישבנו את מטריצת הבלבול, אנחנו לוקחים את המטריקות עבור כל אחד מהפרמטרים ובעצם מציגים אותם בפלט שלנו. אנחנו מציגים את הדיוק, את הריקול וכן הלאה. לאחר מכן אנחנו מחשבים את הערכים הממוצעים עבור כל הקלאסים ביחד כדי שנוכל להעריך את המודל באופן כללי יותר, ואנחנו מחזירים פה את הפרמטרים הסופיים הממושקלים בסוף. אוקיי, אז בחלק הזה אנחנו בעצם מבצעים את כל הוויזואליזציות שיש לנו, שזה בעצם כל הגרפים שאנחנו מציגים בסוף הריצות. אז כאן אנחנו הגדרנו פונקציה שמחשבת בעצם את העקומה של האימון לאורך כל האיפוקים שלנו. כאן אנחנו מציגים את מטריצת הבלבול, כאן אנחנו עוברים על המטריקות של כל קלאס, שזה בעצם לציין את הדיוק, את הריקול, את ה-F1,
של כל אחד מהגזעים של הכלבים ושל החתולים. אוקיי, בחלק הזה מה שאנחנו עושים זה בעצם להגדיר את האימון של כל אפוק, איך הוא ייראה. אז בהתחלה אנחנו מתחילים משתנים וניגשים בעצם ללולה המרכזית של אימון האפוק, והיא עובדת בצורה הבאה. בהתחלה, לקראת כל איטרציה חדשה, אנחנו מאפסים את הגרדיאנטים שלנו, ולאחר מכן מקבלים חיזוי מתוך המודל, מקבלים בעצם את התוצאות שלנו, ועל פי התוצאות אנחנו מחשבים את פונקציית האובדן שלנו, אם טעינו או לא, כדי לחשב את הדיוק שלנו. פה אנחנו בעצם מבצעים את התהליך של ה-back propagation, שזה בעצם כל החישוב של הגרדיאנטים, ופה אנחנו לוקחים את האופטימייזר שלנו סטפ קדימה, כדי להאיץ את התהליך של התכנסות הגרדיאנטים. בחלק כאן אנחנו מעדכנים את פונקציית האובדן שלנו, בעצם כדי למדוד את הטעות הסופית שלנו, כדי למצוא את הדיוק הסופי. כאן אנחנו מחשבים את הקלאס שקיבל את ההסתברות הכי גבוהה על ידי המודל, כדי שנדע מי הוא, ומעדכנים את כל כמות התמונות שעברנו עליהם ואת החיזויים שעברנו עליהם, נכון? ובעצם אנחנו משתמשים בהם כאן, שאנחנו מחשבים את הדיוק של המודל באחוזים, 100 כפול כמה צדקנו חלקי כמה דוגמאות היו. ואנחנו מחזירים בסופו של דבר את כל המטריקות שלנו. בפונקציה הזאת אנחנו נעריך את המודל שלנו. ראשית אנחנו שמים אותו במצב הערכה ומאפסים את הפרמטרים כמו מקודם. בלולה הראשית אנחנו בוחרים כל קלאס מבין הלואודר שלנו, מעבירים את הנתונים ל-GPU או CPU לפי ה-Device שזה בחר, מבצעים חיזוי על הנתונים ומחשבים את פונקציית ההפסד שלו. לאחר מכן אנחנו בוחרים את הקלאס שהמודל חזה בהסתברות הכי גבוהה, מוסיפים אותו למספר הדוגמאות שסווגו נכון, שומרים את הנתונים ובעצם מחשבים את ה-accuracy פה ומחזירים את הערכים. אז הפונקציה הבאה שלנו תציג לנו את השתי גרפים הבאים. הגרף הראשון יכלול שתי עקומות של הטריין והטסט, כתלות באפוקים, והוא יראה לנו בעצם את הלוס שלנו, את ההתקדמות של הלוס עבור כל הרצה של האפוק. ובצורה דומה עבור גם הדיוק של הגרפים. נציג את ההתקדמות של הדיוק שלנו עבור כל אפוק, והגרף יציג שתי עקומות, אחת של הטריינינג ואחת של הטסט. טוב, אז עכשיו אנחנו בעצם מגיעים לפונקציה המרכזית של כל הקוד שלנו, שהיא בעצם פונקציית האימון. אז דבר ראשון שאנחנו עושים פה זה לייצר קונטיינרים שיכילו את האובדן ואת הדיוק, וליצור משתנה של הדיוק הכי טוב. אנחנו מייצרים סקייג'ולר מסוים, ומכאן אנחנו בעצם פונים להרצת האפוקים. אז בכל אפוק אנחנו מחשבים שני דברים, אנחנו עושים אימון לאותו אפוק, ואחר כך אנחנו עושים לו אבלואציה, אלה שני הפונקציות שהראינו קודם לכן. לאחר מכן, ברגע שאנחנו מקבלים את כל התוצאות שלנו, שזה הלוס, הדיוק, הלייבלים והפרדיקציות שביצענו עבור אותו אפוק, גם כמובן לטריין וגם לאבלואשן, כי אנחנו מייצרים את אותם משתנים עבור שניהם. אנחנו בעצם מקדמים קדימה את הסקייג'ולר שלנו, ולאחר מכן אנחנו מעדכנים את כל הנתונים שקיבלנו בקונטיינרים שיצרנו כאן למעלה. אחרי שאנחנו עושים את זה, אנחנו מדפיסים פה את המידעים שלנו, שנראה אחרי כל אפוק לאן הגענו, איזה אפוק אנחנו, מה הלוס שלנו, מה הדיוק הנוכחי, ולאחר מכן אנחנו מבצעים בדיקה, שכאן אנחנו בעצם נשמור את המודל שהיה הכי טוב עבורנו, זאת אומרת את כל הדיוק הכי טוב, את מספר האפוק, בעצם את הנקודה שהמודל שלנו היה הכי מדויק. כאן מה שקורה זה שאנחנו קוראים לפונקציות שבהם אנחנו מייצרים את כל הגרפים שלנו שהצגנו אותם קודם,
של הדיוק ופונקציות אובדן לאורך האפוקים שלי, וכאן אנחנו בעצם מייצרים דוח שמשווה בין כל אחד מהגזעים שאמרנו לפי מדדים של דיוק, ריקול, F1, ואנחנו בעצם מייצרים את התמונה הזאת שאנחנו מיד נראה. אז פה בעצם מודפסים המטריקות המדויקות של כל המודל עצמו, הדיוק, ריקול ו-F1 סקור שלו, ואחר כך אותן מטריקות מודפסות עבור כל אחד מהגזעים. ועכשיו הגענו לחלק של המיין שלנו. בפונקציית המיין אנחנו בהתחלה בודקים אם יש לנו במחשב GPU מסוג קודה, אם לא עוברים ל-CPU. פה יש לנו מילון שאנחנו מגדירים את כל ההיפר פרמטרים, שאותם אנחנו משנים בין הרצה להרצה של מודלים ובחינות של המודלים. כאן אנחנו מכינים את הדאטה, בעצם יש פה את החילוק של הדאטה לטסט וטריין, ו-load and split, שאנחנו מעבירים את זה לפונקציות שעושות את זה. כאן אנחנו טוענים את הנתונים דרך הדאטה לואודר בשביל הטריין, אותו דבר כאן עושים בשביל הטסט. בחלק הבא אנחנו מתחילים את המודל, מזינים לו את כמות הקלאסים שיש לנו, ה-device שהוא רץ עליו עם CPU או GPU וה-dropout rate. לאחר מכן אנחנו פה מגדירים את ה-loss function ופונקציות אופטימיזציה. ואחר כך אנחנו עושים את הלולה הראשית, שזה בעצם ה-train model, שאנחנו בעצם מעבירים לו את כל הנתונים והוא מחשב את המודל עבור כל אפוק ואפוק. ועכשיו לחלק האחרון, אז כאן אנחנו רואים בעצם את הפלט של הרשת שבנינו, רואים בעצם את כל האפוקים שלה, השוואה בין דיוק של הטריין ודיוק של הטסט, לאורך כל האפוקים שרצנו, ולבסוף רואים באמת שהגענו לדיוק יפה בטריין ובטסט, הטסט הוא זה שמעניין אותנו כמובן, וכאן ניתן לראות את המטריקות שלנו, שנעדיף להציג אותם בדוח, כי הוא יותר גדול ויפה. אז נתחיל מהמטריצת הבלבול, כאן בעצם אנחנו יכולים לראות את המטריצת הבלבול הענקית של כל הקלאסים שיש לנו, כמובן שיש לנו 37 קלאסים, נזכיר את זה, וכאן אנחנו יכולים לראות את המדדים המדויקים פר כל קלאס, שזה ה-Precision, ה-Recall, ה-F1 Score של כל אחד מהגזעים. וכאן אנחנו יכולים לראות את העקומות למידה של הטסט והטריין, גם בדיוק וגם בפונקציית האובדן שלנו, שאנחנו יכולים לראות שהיא יורדת בצורה יחסית יפה, ופה גם אנחנו רואים שיש לנו דיוק שעולה בצורה מאוד מאוד מהירה בהתחלה בגלל השימוש ברזנט 50, ולאחר מכן מתחיל לעלות בצורה פחות מהירה, כי הוא כבר מתחיל להגיע לדיוק מאוד גבוה.